שלום, הריקוד אצלנו בגן, מילים ולחן, יפתח קרסנר, שירה שיילי עטרי, הריקוד מוקדש לזכרו של אבי עזרא נתן, שנפל במבצע שלום הגליל. אנחנו מתחילים ברגל ימין על קו המעגל. תח סקל, 3, 4, ימין, שמאל ולעלות. לאחור ולפנים, לאחור, נוסיף שיוב. הצידה לאחור, פנייה, הצידה לאחור, מפנייה במשקל. מים, חזרה, סיכול וסיבוב למרכז. ממשיכים למרכז, 2, ציר. כפיפה לפנים ולאחור, אנחנו יוצאים באלכסונים ברגל שמאל. חילוף בשמאל וציר, חילוף וימין וציר למרכז. חלק שני, פזמון. משקל בשמאל, ומתח סקל, ומתח סקל, וציר שמאלה. וימין אותו דבר, משקל, ומתח סקל, מתח סקל, וציר. כפיפה למרכז המעגל בשמאל. 1, 2, 3, 4. חילוף ולעלות. דרך כתף ימין אני יוצא. מתח סקל, שמאלה פנה, סיבוב ימין. מוסיף ריבוע. 1, 2, 3, 4. מתחיל את הריקוד מההתחלה. הריקוד נרקד פעמיים, אחרי פעמיים מלאות, מגיע החלק השלישי שהוא קצת שונה. אנחנו מתחילים בפנים למרכז המעגל, עלייה. עלייה על ימין, 3, 4, סיכול, סיבוב לשמאל. עלייה עם ידיים מהצדדים, סיבוב למרכז, ופה החלק ב' ממשיך מההתחלה. 1, 2, 3, כפיפה ויציאה באלכסונים. שמאל לפני ימין, ימין לפני שמאל, פנים למרכז עוברים לחלק ב'. משקל, 1 ו2 וציר, ימין, 1 ו2, 1 ו2 וציר. שינוי קטן לחלק ב', כפיפה והכנה, ימין הסיבובים, 1, 2 ועוד חצי, שמים גב לכיוון המרכז, כפיפה לאחור ופניית ציר על ימין. חילוף ולעלות, ויוצא דרך כתף ימין שוב, 1 פנים, 1 לאחור, שמאל וסיבוב. בפעם השלישית אין לנו ריבוע, אנחנו עוברים לחלק הרביעי, שזה למעשה קטע ראשון, ההתחלה של קטע ראשון של הריקוד, חלק ראשון. תח סקל, 3, 4, ימין, שמאל ולעלות. לאחור ולפנים, לאחור ולפנים, יש לנו שהייה קלה, ואז פנייה לסיום הריקוד עם צרידות אצבע, עם גב לכיוון מרכז המעגל. תודה רבה.